שלום לכולם. אחד מאתגרי ההורות המרכזיים בימינו זה היכולת מתוך אהבה להציב גבולות. ואחד ממשפטי המחץ שילדינו משתמשים בהם כדי להסיר את הגבול, אמא, אבל לכולם מותר. לפעמים זה נאמר בטון יותר מטריס, לפעמים בטון פחות מטריס, אבל גיליתי שפעם אחר פעם המשפט הזה או נוסח דומה של אמא, אבל לכולם מותר, זה המפתח שפותח את הגדר, את הגדר, את הגבול, ופשוט ממיס את כל העקרונות ההוריים. עכשיו, אם באים ואומרים לי בצורה עניינית, אבא, אמא, מה שאתם אומרים הוא לא הגיוני, העובדה שאחרים שקלו בצורה מודעת והגיעו למסקנה אחרת, וכתוצאה מזה גם אני חושב מחדש ומשנה את עמדתי, מצוין, אין בעיה. הבעיה מתחילה שכשאני מערער בנושא ומחליט שלחזור בשתיים בלילה בערב שבת לילד בכיתה זין, המצאתי דוגמה, זה לא הגיוני. או לצאת לקניון יום אחרי יום, שנה אחרי שעה, זה לא הגיוני. והחלטתי שאני ארשה אבל עד 11 בלילה, אל תתפסו אותי על הדקה, שאני ארשה אבל פעם בשבוע או פעמיים בשבוע לקניון או מה שזה לא יהיה. ומשפט המחץ שפשוט גורם לי להתפרק זה, אבל לכולם מותר. אז אני מבקש לקרוא לנו להיות נאמנים לעקרונות ולערכים שנועדו לטובת ילדינו, הם נובעים מאהבה, מאהבה גדולה. וכאן צריך לדעת כמה דברים. דבר ראשון, לפעמים כשאומרים אבל לכולם מותר, זה פשוט לא נכון. נדמה לו שלכולם מותר, כי כל אחד אמר, וואי, יש לי הורים בבית, טוב, בינתיים אני אגיד לכולם שזה מסתדר. אני אומר להם, אין בעיה, עם ההורים שלי אני מסתדר. ומכיוון שגם השאר אומרים את זה, אז כל אחד משוכנע שכשהוא הולך הביתה, שבאמת לאחרים מותר. אבל שנית, לפעמים באמת חלק מהאחרים, להורים לא אכפת, או יש להם שיקולים אחרים, ועדיין עקרונותיי במקומם עומדים, מותר וצריך להקשיב, לשקול מחדש אולי, אם אני שומע טיעון שלא חשבתי עליו, אבל בסוף ניתן ורצוי להסביר שכאן זה בית משפחת X, אתה לא ילד של הרחוב או של הקהילה, אתה ילד שלנו, אני מקווה שיש גם הרבה דברים טובים בבית, ויכול להיות שיש דברים שמעצבנים. וזה באמת נורא מעצבן אם כולם ייסעו לקניון ואתה לא, אבל אנחנו מאמינים שא' ב' ג', כלומר דו שיח כן והקשבה כן, אבל בסוף זה לא דו שיח בין שווים, זה לא דמוקרטיה, זה הורים מול ילדים. אני יכול לתת טיפ אחד קטן, תאספו, אם זה הגיוני, את שאר ההורים לילדים באותו גיל, נניח בנים בכיתה ח' או מה שזה לא יהיה, לדסקס את העניין, לשוחח עליו, כי לפעמים לא כדי לוודא שאם כולם לא מסכימים או כן מסכימים אז אני אהיה אשר קו. אני רוצה לחנך לעצמאות גם את עצמי, אלא הפוך, כדי לחזק אותם, לא כדי להתחזק, לא כדי לקבל אישור, אלא כדי להגיד, חברים, אני מציע, ואני אומר לכם מראש, תמיד יהיו שניים שלושה שיגידו מה פתאום וזה מוגזם, ובואו ניתן להם עד אור הבוקר וזה לא נורא והם ילדים טובים. הם ילדים טובים בטוח, אבל הם יהיו ילדים עוד יותר טובים ככל שאנחנו נדע היכן לשים את הגבול. לשים את הגבול מתוך אהבה, חוסר בעלה, אם אפשר לחזק את ההורים האחרים ולהמשיך עם ילדינו לצעוד בעזרת השם מעלה מעלה. שלום וכל טוב.